כשיוצאים למסע של התחדשות שבסופו תזכו בבניין חדש ובדירה גדולה יותר, איכותית יותר ונוחה יותר שכוללת גם ממ"ד, הדבר החשוב ביותר הוא לדעת לבחור את היזם. בענף הבנייה מסתובבים לא מעט יזמים, אבל מי שצריך לבנות לכם את הבית הוא האדם שאתם סומכים עליו ובניתם איתו יחסי אמון. כן, לבחור יזם זה קצת כמו לבחור שותף לחיים. צריך אמון, כימיה והרבה מאוד מקצועיות. אז מי יותר מתאים לדבר על זה מיעקב אטרקצ'י, מנכ"ל ובעלים של חברת האורה. יעקב, יזם טוב יכול להפוך בניין ישן לפנינה עירונית, אבל כדי שזה יקרה צריך גם לבנות אמון עם הדיירים. איך יוצרים את האמון הזה ולמה הוא כל כך חשוב מבחינתך? אני חושב שבהתחדשות עירונית האמון זה הדבר הראשון במעלה. יחסי אמון, שותפות בין יזם לבין דיירים, זה המפתח להצלחה. תשמע, דיירים נותנים את הדירה שזה בדרך כלל הרכוש העיקרי שלהם, רכוש יקר להם, והם נותנים אמון ביזם שיקח את הדבר הזה, יביא להם פרויקט חדש, יעביר אותם לדיור חלופי, יחזיר אותם לחלום, לדירה החדשה, לשכונה החדשה, ברמה הטובה שהם רוצים, הם צריכים לסמוך עליו. אמון... ואם הם לא סומכים עליו, שיקחו מישהו אחר. לגמרי. אבל תשמע, אמון ככה זה מילה גדולה. מה בעצם צריך לקרות כדי שדייר ירגיש שיש לו על מי לסמוך? מה הוא צריך בעצם לבדוק אצל היזם? אז קודם כל חשוב לראות מי עשה פרויקטים של התחדשות עירונית. בנייה רגילה לא דומה בכלל לפרויקט של התחדשות עירונית. מי שלא עשה, בעיניים שלי, שאחרים יתנסו עליו. אז זה אחד. שתיים, אנחנו במדינת ישראל. אפשר להרים טלפונים לכמה אנשים שבאמת מייצגים דיירים שעשו את זה אחרת, וללכת לראות את הפרויקטים שאותו יזם בנה בהתחדשות עירונית, שיחלס כבר דיירים ותיקים, שהשכונה קיימת ועובדת והיא ברמה גבוהה. זה אחד. שתיים, כמובן, איתנות פיננסית. תשמע. אנחנו סומכים על בן אדם לכמה שנים, אנחנו חייבים לדעת שהוא איתן, שהוא איש של מילה, שהוא מסוגל לעמוד מאחרי המילה. לצערי, מסתובבים הרבה מאוד יזמים קטנים, מאחרים, תקרא לזה איך שאתה רוצה, שנתקעים פרויקטים, אבל הדיירים בני ערובה בידיהם. אז חברים, חייבים, חייבים לבדוק מי היזם, כלכלית, פיננסית, מקצועית, ניסיון, וגם תראה שהוא בן אדם עם מילה, בן אדם שיכול לקיים את המילה שלו, וההבטחה שלו שווה את הדבר שהוא אומר. יעקב, אתה אומר בן אדם. בן אדם זה אומר ליצור יחס אישי עם הדיירים. איך יוצרים את היחס האישי הזה? איך יוצרים את החיבור? אתה יודע, שמעתי לא מעט סיפורים על מנכ"ל שהבטיח אין ספור הבטחות לדיירים, ואז נעלם לאורך הדרך, ואז הוא גם שולח את השליחים שלו, שלא באמת יכולים לקבל החלטות. בעיה קשה באמת. תראה, אצלנו, אני גם הבעלים וגם המנכ״ל, ואני מגיע לכל כנס. אני מתעקש לבוא לכל כנס, דיירים רואים אותי, הם יודעים שאני פה היום, בעוד שנתיים, בעוד חמש שנים, אני גם אמסור להם את הדירה. הדבר הזה הוא התחייבות אישית. אנשים, אם סומכים עליי, לוקחים אותי, ועובדה שיש לנו אמון גדול, אני חושב שזה קריטי. שבאים לאנשים, יום אחד מגיע פקיד כזה, ויום אחד פקיד כזה, והיום הוא פה, ומחר הוא לא פה, בעיה. אני חושב שאמון נוצר בין בני אדם. אני מאוד מאמין בדיבור בין בני אדם. ולמרות שאנחנו חברה עם הכי הרבה פרויקטים בארץ, כל פרויקט אנחנו לוקחים ברמה אישית. אני לוקח ברמה אישית, בן אדם לחץ ליד, אני מחויב אליו, הוא גם יודע שמחר תהיה לו בעיה, הוא ידפוק לי בדלת, אני אענה לו. זה, אני חושב שזה דבר קריטי, שיש אמון, הדברים קורים. שאין אמון, הדברים נתקעים. אני חושב שהאמון הוא קריטי ביחסים האלה, ואני חושב שיזמים חייבים לקחת את הדבר הזה, ולהבין שהדבר הזה הוא הכי קריטי בתהליך הזה, לפתור בעיות, לדבר עם אנשים בגובה העיניים, להרגיש שותפות אמת בין דיירים לבין יזם, זה המפתח להצלחה. יעקב אטרקצ'י, תודה רבה על התובנות החשובות.